גיטין דף סמא חשוב מתחיל בעזרת השם כמה מילים אחרונות של הדף הקודם. שולחו לי בני גליל אל רבי חלבוי. למדנו שתקנו חכומים שסדר העליות לתויר יהיה כוירי לוי ישראל. שלחו בני הגליל לשאול את רבי חלבוי אחריהן. אחרי כוירי אחרי לוי מי כוירין. אומר אשי כלומר תקנו שום סדר לישראל בשבוסוס משום דרכי שולם מסבירים האחרונים בשני וחמישי שיש רק שלוש עליות אז ברור. מי עולה השלישי? הגודל שביס הכנסס. אבל בשבתות שיש אחר כך חמש עליות, האם יש איזה סדר מסוים בתוך הישראלים? לא ידע בי יודעי, רבי חלבוי לא ידע. עושה ושיידל לרבי צחוק נפחו, בא לשאול את רבי צחוק. עומר לי אמר לו רבי צחוק, אחריין, אחרי כהן לוי, כוירין, תלמידי חכמים, הממונין, פרנוסים על הציבור. ואחריין, תלמידי חכמים, הראויים למנוי סום, פרנוסים על הציבור. מיהם מביא רש"י עם בשבס. כל ששאל עם מויס דבר הלוכה בכל מוקוים ואוהם רואה יודע לענות. ואחריהם בני תמיד החכמים, שאבויסעיהם, ממונים, פרנסים על הציבור, צריך לכבד אותם, כדי לכבד את אבותיהם. ואחריהם ראשי כנסיוס, הגבאים שמחליטים הכל לבית הכנסת, אחר כך, וכל אודם. שולחו לי עוד שאלה בני גולי לרבי חלבוי. אומר רש"י, יש שכותבים לעצמם חמישה חומושים, כל חומש אחד שלם לעצמו, ברישיס לבד, שמואס לבד, וכל ספריהם בזמנם היו במגילה כספר תרש שלונו. אז שאלו בני הגליל רבי חלבוי, מהו ליקרויז בחומושים בביס הכנסת בציבור? האם מותר הוא לקרוא בחומש, או שצריכים לקרוא דווקא בספר תורש שלם? לא יהבה ביודע, אולי ידע לענות, עושה שייל אל רבי צחוק נפחי, גם רבי צחוק לאהבה ביודעי. עושה שואל במדרוש המדרש. ופשטוו, פשטו לו את השאלה מהודו, רב שמואל בן נחמיני, או מרב יחנון. סיפא תוירו שחוסר ירי או אחס. אומרים הראשונים לאו דווקא ירי או אחס, אוהדים פסוק אחד, מילה אחת, אין כהרים בו עם בית סיבו. אז רואים שצריך סיפא תוירו שלם, אז גם חומש אי אפשר לקרוא בו בבית סיבו. אומרת הגימור ולוי זה לא נכון, אי אפשר לפשוט משם. עוסום מכסר במילסי, חסר מהדבר שלו, קוראים לו סיפא תירא והוא חסר. אוכב בחומש לא יהיה מכסר במילס הוא חומש שלם, אז אי אפשר לפשוט את השאלה. אז מה נהיה? רבי ורבי יוסף דהאמרי תרוויו, שניהם אמרו אין קוראים בחומושים בעיסק נסס משום כבוי ציבור. דהיינו, אם יקראו בחומש, אז זה ביזיון לציבור כביכול למניעים, שאין להם כסף לקנות ספתויר השלם, לכן לא קוראים בחומש, אלא בספתויר השלם. עוד ממר מם, ממ, ורבי ורבי יוסף דהאמרי תרוויו, אי ספר סייפר הפטרתי. ספר שכ... שכתבו בו את האפטיירס, לא כתבו נביא שלם, אלא רק את החלק שקוראים באפטיירס. אסור לקרוא בו בשבת, לא רק בשבת, אסור בכלל לקרוא בו כמו שמיד נראה. רק בשבת צריך לקרוא אף תירא, לכן הכתוב בשבת. מי תימא דולינית אני כוסב. אסור לכתוב פחות מספר שלם. וממילא, כיוון שאין לזה דין של ספר של כיסווה קוידש, אז אם קוראים מתוכו, זה כמו שקוראים בעל פה, ובעל פה אסור לקרוא דבור משבק סף, כמו שנראה עוד מעט. מר ברבש יאמר לטלטול עיניים הוא אסור בשבת, הוא אסור בטלטול, הוא מוקצה. מי תימד אלי חוז אלי מקרבי, כיוון שהוא לא ראוי לקרוא בו, כיוון שאסור לקרוא בו, כיוון שזה נחשב כקריאה בעל פה, אז זה מוקצה, כי זה לא ראוי לשום אלוחם. אומר את הגימור ולאי, זה לא נכון ללוחם. שור אלי טלטולי ושור אלי מקרבי. דרם יאיר חונן רב שימבל לוקיש, מעיינה בספר דאגדת בשבת, בשבת הם קראו בספר שהיו כתובים בו אגדות. ועולנית אני כוסב, אומר רש"י שום דבר גימורי והלוכי לא והגודל אסור לכתוב, זה תורש שבעל פה כמו שנראה עוד מעט. אלוקים דלא יהיה אפשר, הדורות התמעטו ואי אפשר לא לכתוב, אומר רש"י שנתמעט הלב התורה משתכחת, ממילא אי סלאסיס להשם, כתוב הפסוק אי סלאסיס להשם, אם בא את, הגיע הזמן לעשות הכל אין שמיים, שמים, הפירו סכו מפירים את דברי התור, מפירים את העניין שאסור לכתוב תורש שבעל פה, או כן אותו דבר גם בנידוננו, כי בנידוננו יהיה אפשר, אין לכל ציבור יכולת לכתוב ספר נביא שלם. אייס, לאסס, להשם הפרו אותו או סכו, אז מותר גם לקרוא מספר הפטרות. בואי הנה הבאה עם מרבה, מהו לכתוב מגילה לתינוק ליסלמד בו? רוצים ללמוד חומש עם תינוק, אז לא רוצים לכתוב ספר תוירה שלם, רוצים לכתוב פרשה אחת או שתי פרשיות. תיבואי למאן דומה עוד מעט נראה מחלוקס, האם התוירה ניתנה מגילה מגילה, או כל ספר תוירה שלם? אז לשניהם אי בוי, תיבואי למאן דומה תורו מגילו מגילוניתנו. אומר אשי, כשנאמרה פרשי למוישה, היה כותבה. עוד מגילה ועוד מגילה, ובסוף ארבעים שנה שהיו במדבור, והושלמה כל התורת, נגמרו כל הפרשיות, חיברן את כל המגילות, בגידים ותפרן. תיבואי גם למאן דומה תורו חסום מניתנו. אומר לא נכתבה עד סוף ארבעים, ולאחר שנאמרו כל הפרשיות כולן. והנאמרות לו בשנה ראשונה ושנייה, היו סדורות לה על פה עד שכתבן אחרי שסיימו את כל התוירה. לשניהם מה ייבויל? למה? תיבויל למאן דומה התוירה מגילו מגילו ניתנו, אז מצד אחד קיווין דה מגילו מגילו ניתנו, כל עיסווין. הרי לכתחילה כך כתבו את התוירה, אז גם עכשיו אפשר לכתוב מגילה, מגילה, פרשייה, פרשייה. או דין מקיווין דה אידבק כיוון שבסוף 40 שנה התוירה נדבקה לסף התוירה שלם, אידבק אז מעתה ואילך אסור לכתוב מ� תיבואי למאן דאו מאטורי חסום או ניתנו, קיבנה חסום או ניתנו, אין קויסווין. או ידין לקיבנה לא יהיה אפשר, אז אייס לאסס לשם, לא לכל אחד יש לכל התכתוב שפתו שלם, אז כן קסווינן. או מר אמר לו רב אל אביי אין קויסווין. ומהטעם לפי שאין קויסווין, דהיינו אפילו למאן דאו מגילו מגילו, אז ברגע שנדבק, נדבק ואסור מה תאווה לכתוב מגילות, ממילא אין כותבים אייס ווי, מקשה לאביי, שנינו משנה מסכת סיומי. כתוב בתוירש אם אדם הזהיר את אשתו אל תתייחדי עם פלויני, זה נקרא כינוי ואחר כך היא התייחדה עם פלויני, זה נקרא סטירה, הוא צריך לעלות אותה לירושלים, ועושים את כל פרשה סויטה. ושם כתוב שהכויין כותב את פרשה סויטה על קלף, והוא מוחק זאת בתוך מים, ואת המים האלה נותנים לה לשתות, ואם היא זינתה, אז בית נוצו בו וכולי. אז כתוב שם, אף היא, -E", מדובר שם על הילני המלכו היא עשתה עוד תיקון בביס המקדוש, עושה סוטבלו של זוב, שפרשה סויטה כסוגו לא, אסור לכתוב בעל פה, אז כל פעם היו צריכים להביא ספר תורה כדי להעתיק משם למגילה של הסויטה. אז היא עשתה טבלה של זהב קבועה בכותל ההיכל, ושם היה כתוב על זה פרשה סויטה. אז רואים שאפשר לכתוב פרשייה אחת, אז זה ברור שפרשה סויטה עצמה, התוהיר אומרת בפירוש לכתוב, אבל כדי להעתיק, אז לא, לא חייבים לכתוב מגילה, ורואים שיש יותר? אומר רב שם בלוקש משום רבי ינאי, באלף בייז. היה כתוב שם רק בראשי תיבות, והכהן פענח את ראשי התיבות וכתב לפי זה. אה באמת, מילים שלמות אסור לכתוב מגילה. איסב כתוב בברייסה, כשהוא הכהן כויסב בגיל הסויטה רויה וכויסב מה שכוסו בתאבלה. אז כן היה כתוב שם כל מה שצריך לכתוב. עונה הגימור אימה, שהוא רואה וכותב כמו שכוסו בתאבלה. לפי הראשי תיבות, זה סימן לו מה הוא צריך לכתוב. אייסבי, כתוב בברייסה אחרת, כשהוא כויסב, רויה בתאבלו, וקויסמה שקוסו בטבלו. מהו קוסו בטבלו? אם שוכב, דהיון המילים האלה לא כתובות בתוירה, אלא ועד קיסוטיס, אם לא היא אז רואים שהיה כתוב אם שוכב, אם לא היא כן היה כתוב ממש המילים שבתוירה, לא רק בראשי תיבות. עונה גימורא אוך במעסקין הם בסירוגין. היה כתוב כך, היה כתוב, למשל אם לא שוכב כתוב בתוירה ועד קיסוטיס, היה כתוב ואז המשך הפסוק בראשי תיבות. שוב הפסוק הבא, המילה הראשונה שלמה, בהמשך הפסוק בראשי תיבות, באופן כזה אפשר לכתוב, אבל אם הוא כותב הכל מלא, זה אסור לכתוב מגילה מגילה. אומרת הגימורת, באמת, השאלה הזו כתנועה זה מחלה קסטנועים. למדנו בברייס, שיטה ראשונה, אין כויס במגילה לטינוק ליסלמת בו. ואם די איתו להשלימו אותו, יכול לכתוב מגילה, בינתיים ללמוד, אבל הוא מתכוון להשלים את זה לספר תורש שלם. זה באמת כשיתא סראדה שאמר שאסור לכתוב מגילה מגילה. אבל רבי יהודו אומר, מותר לכתוב, אבל דווקא עניין שלם. ולכן, למשל, בברשיס עד דה רמבול, דהיינו כל פרשיית ברשיס, שמדברת על בריאה סוילון וכולי, עד פרשס נויאף של דה רמבול, זה כעניין חדש. בתורייס כהנים רוצה לכתוב את חומיש ויקרו, עד ויהי באים השמיני יכול לעצור אחרי פרשס ויקרו צו, שתי הפרשיות האלו זה סדר הקורבונס, ויהי באים השמיני מתחיל עניין חדש, הוא יכול לעצור שם. אז רואים שרבי יהודה סובר שאפשר לכתוב מג אבל צריך לכתוב עניין שלם. הזכרנו מקודם את המחלוקס, כעת מביאה זאת הגימורי. עומר רבי יחונום משום רבי בנוי. תוירו מגילו, מגילו ניתנו כמו שדיברנו, שמוישה רבנו כתב כל דבר. שנאמר, דוד המלך אומר בתהילים, עוז אמרתי הנה ווסי מגילה סייפר כה סבולי. מה הכוונה? דויג ושאול רצו לפסול אותו מכל. אמרו לו, אתה יוצא מרוסה מויביו, כתוב בתוירה, שמויובי... והמויני שמתגיירים, הם אסורים לבוא בכל. אתה אסור לבוא בכל. באמת זה לא כך, כמו שמבואר בגמור יבומס, כי חז"ל דרשו המויני ולא המויניס, מויובי ולא מויוביס. אומר דובי דמלר בתהילים, עוז אמרתי, מאז ניתנה הטוירה, כבר הוזכר הנה ווסי, שאני אבוא לכלל, אני אהיה מותר בכל. במגילה סיפה כוסוב עליי. היכן זה מרומז בתוירה? כתוב בלויט ושתי בני סכו הנמצויס. הם ניצלו בזכוס דוביץ' אוסיד לוצס מרוסה מויביהו ונעמה מויניס עמו של רחובו. וכתוב כאן אני עם וכתוב מות סוסי דוביד עבדי. זאת אומרת במגילה סיפו שנכתבו מגילות מגילות. למה לא, מגילה סיפו? כי בהתחלה כתבו מגילה סבריישיס, אחר כך מגילה סנויח, אחר כך מגילה סברום דיינו פרשס לך לכו, ושם מגילה סברום כתוב את הפסוק הזה. אז רואים שהסבתו יראה נכתב מגילה מגילה. אבשם מלואו כשויימו. תוירו חסומו או ניתנו, אומר רש"י גמורה ומסוימה ושלמה, בסוף 40 שנה אז כתבו את התוירה. שנאמר לו א אספר התוירו, אז זו היזבאי, הפסוק כתוב הזה, סייפה תוירה שלם. אומרת הגימור רביעי דוך נאמר רבי אירחון א-נוקסיב לוקויח, עונה הגימורי ההוא לבוסד אידבק, בסוף ב-40 שנה תפרו את כל היריות יחד, כל המגילות, אז נהיה לו לוקויח, הסייפה התוירה הזה. ויהי דוך נאמר שם בלוקש אוקסיב מגילה סייפה קוסב אולי. עונה גמרו שתי דרכים, דרך ראשונה אהוד, כל התיירו כולו יקרא מגילה. נכסיב, כתוב בזכריה, ויאמר אלי מועתו רויה, ואויימר אני רויה, ואויימא, אני רויה, מגילה עופו, ומגילה עופו שם הכוונה לכל התיירו כולו. דרך שנייה, הנה מה, באמת התיירו חסום עוניתנו, ומה שדוד המלך קורא למגילה, לקד רבי לוי, דא אומר רבי לוי, שמוינו פרשיואיס נמרו ביואים שוקה בימישכון, ביואים שמיני למילואים א' ניסן. שמונה פרשיות נאמרו אז, אלו הן, פרשס כויאנים, אומר רש"י, תחילת פרשס אמו, כל הלכות הכויאנים, שאסור להם את המוט למייס, ושבלמום לא יעבוד וכולי, למה הוצרכה פרשייה זו נאמרה להיאמר ביום זה? כי ביום זה התחילו הכויאנים לעבוד, אז צריך להודיע קדושתם ודיניהם. פרשס שנייה הוא פרשס לווים, מה שכתוב, התחילס פרשס בעלו יסחו, הלווים צריכים גם ביום זה להתחיל לשיר על הדורחון. אסיר ביום זה לומר את הדינים שלהם, רש"י מביא פירוש אחר שמדובר בעיר מייסר אבל רש"י דוחה זאת. פרשייה השלישי הוא פרשס טמאים. הפרשייה שכתוב היה נושים טמאים לנפש שודום, והם אמרו מה נעשה עם קורבן פסח? אז מויש רבינו אמר להם את פרשס פסח שני. למה הם נזכרו ביום זה לשאול? כי בערך עוד בניסן, כמו שמיד נראה פרשייה הבאה שנאמרה להם, זה פרשס שילוח טמאים, שטמאים צריכים לצאת מחוץ למחנה. אז הם אמרו, אנחנו ט אז הוא אמר להם תביאו פסח שני, אז לפי זה לפי רבי לייבי שפרשייה הזו נאמרה כבר באלף בניסן, אז באמת היה להם עוד חצי חודש להיתאר עד פסח, יכלו להיתאר. מה שנאמרה פרשס פסח שני הכוונה שאם לא תיתארו יהיה לכם אופציה לעשות פסח שני. הוא פרשס שילוח דמיין כמו שהזכרנו וישלחו לכם מן, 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 מן המחנה, באותו יום הוגבעו המחנות, יש מחנה שכינה, מחנה לוי, מחנה ישראל וכל תומת תלוי מאיזה מחנה צריך לצאת. בשעה שסילקו את המסויס, סילקו את המשכון מכאן, אז מותר לזהב ולמצור להיכנס במקום שהיה המשכון. אז ביום זה נצרכה פרשייה זו להאמר. ופרשס אחרי מויס, בעצם פרשס אחרי מויס, תחילת הפרשה, זה סדר עבור את הסיום הכיפורים, אבל היא נאמרה באלף בניסן, כיוון שמסו בני הארון ביום זה, כיוון שנכנסו לקודש הקודשים, אז מיד הזהירו את הארון על יום ובכל עשר לקודש, אלא בימים הכיפורים וכולי. ופרשס שטויי יין. שלשתו אין אסור להיכנס למיקדוש לאבוידה, כי זה מאותו יום נוגע למייסה. ניירויס, פרשס ניירויז בתחילת פרשס בעלו איסחו, כי ביום זה התחילו להדליק את המנוירה. פרשס פורא אדומו נאמרה ביום זה, כי ביום המחרת בבית ניסן, אז נשרפה פורא אדומו כדי שיוכלו כלל ישראל להיטהר לקורבן פסח. לפני זה לא יכלו לעשות את, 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 את פורא אדומו, אומר רש"י כתוב, כתוב פורא אדומו והיזו אל נויחך פני אוהל מויד, אז לפני שהקימו את אוהל מויד, לא יכלו לעשות פה רדומו. על ביום זה הוצרכו להיאמר שמונה פרשיות אלו. אז היו צריכים לכתוב שמונה פרשיות אלו, וכל פרשייה נכתבה בפני עצמה, כי זה מקום, כל אחת, מקום אחר בתוירה. אז שמונה פרשיות אלו כן נכתבו, לכולם. ואז כשסיימו את כל התוירה ב-40 שנה, בא מוישה רבנו וכתב מתחילת התוירה עד פרש הסקויאנים. ואז הוא דילג מה שכתוב, הוא כתב הלאה. אז זה כן היה בסוף כמה מגילות, קהט השמונה מגילות שהיו, וכל אחד במקום אחר, ואז חיברו את הכל. אבל בעצם, כל שאר התוירה, היא נכתבה רק בסוף. אומר רב אל תוירו רוב בכסיו ומיעוט על פה. אומר רש"י, רוב התויר, רוב דיני התורה, תלויו במדרש שכסובו. אפשר לדרוש את הפסוקים בכלל לא פרט, גזיר או שווה, שער מיד השתון ודרשת בוים. מיעוט הלכות, הם נאמרו הלוך ולמוישה ומסינה בעל פה, אין לזה רמז בתורה, שנאמר איך טוב לא ירו בתי רוסי, ובכל זאת כמו אזור נחשבו. אז רואים שרו בתי רוסי, איך טוב. ורבי יוחנן אמר רויב על פה. ומי יודבקסיו, שנאמר כי על פי הדבורים או אלה, הקדוש ברוך הוא קראת איתנו בריס. למה צריך לכרות ברית על פי, על דברים שבעל פה? כי זה הרוב. שואלת הגימור רביעי דוך נעמי, אה, מה רבי יוחנן יעשה עם הפסוק, אוקסיב, איך טוב לא ירו בתי רוסי? עונה הגימורי רבי יוחנן מפרש ההוא יתמי יקום איתמי. ותמא הנובי, איך טוב לרובי תירוסי? וכי יש לי סיבה לכתוב להם את רוב התורה? הלוי כמו איזור נחשבו. הרי גם מה שכתבתי להם, הם כמו זרים לזה. ממילא אין סיבה שנכתוב להם את הרוב. באמת, לא נכתבה רוב התוירה. התירה. ואידוך נאמרה בלוזור לא אוקסיב כי על פי הדבורים האלה. עונה הגימורי באמת רוב התוירה נכתבה. למה הבריס נחרטה על תוירה שבעל פה? לא כי זה הרוב, אלא הוא משום דתקיף למגמרינו. כיוון שזה קשה ללמידה, אז על זה היו צריכים לכרות ברית. דורש רבי יהודה בר נחמיני מתורגמון ניד הרבשים ולא כשהוא המתורגמן שלו, הוא חזר לדרשות שלו בקול. כסיב בפסוק כתוב, כסויב לא חסא דבורים או הילה. כסויב לא חסא דבורים או הילה, דהיינו, שהתיאור נכתבה. וכסיב בצד שני כתוב, שהקדוש ברוך הוא אומר למוישה רבינו, כעל פי הדבורים או הילה. אז על פה, או כסויב? או אוקיי, כיצד? דבורים שבכסיו, מה שמסרתי לך בכתב, היא התורה של אסור ללמוד זאת בעל פה, אסור למסור זאת לישראל על, על פה, אלא מתוך הכתב. דבורי שבעל פה, הלוך למשה מסיני, כל הגמרות, כל אלה, היא התורה שאלוהים לא יאמרו אומר רשי מכאן אתה למד, שהתלמוד, כל הגמרה שיש לנו, לא הייתה לכתוב. תורה שבעל פה אסור לכתוב, אלא מפני שהתורו משתכחס, אי סלאסס, השם אותו רוסך, ולכן אנחנו כותבים הכל. דבר רבי שמואל תורנקטוב, כסאי ולכעס הדבורים הוא אלה, אלה הטוקויסב, והיא הטוקויסב ה הלוך למשה מסינה שזה בעל פה, אסור לכתוב זאת. אומר רבי יכלנו לכורס הקדוש ברוך הוא בריס עם ישראל, אלו בשביל דבור בעל פה. שנאמר כי על פי הדבורים האלה קוראתי את חבריס ואס ישראל. למד ממשנה מערבין בבייס יושון מפני דרכה שולם. מה הייתה עימם? למה צריך להניח תמיד את העיר ובחצי הירויז באותו בית, לא לשנות את הבית. אילה משום כבוד. זה כבוד בעל הבית, יש לו חזוקה, הוא התחיל במצווה, אז זה יכול לטבוע שימשיכו להניח אצלו. זה לא נכון, והוא שיפורי, השופר דאוה מי קורא ברב יהודה. מה זה השופר? מביא ראשי שתי פירושים. או שזה השופר שבו תוקעים בערב שבת את התקיעות כדי לזרז את הציבור לקבלת שבת, או שופר זה קופה שעשויה כמו שופר שיצר מלמעלה ורחב מלמטה, שבזה הניחו את הנדבות להחזקת בני הישיבה. אז השופר הזה דאוה מי קורא ברב יהודה. כשרב יהודה היה ראש הישיבה בפומבדיסה, זה היה אצלו בבית. ולבסוף כשהוא נפטר ברבי שהוא ראש הישיבה זה עבר אליו הביתה. ולבסוף ברב יוסף שהוא מלך אחרי הרבי. ולבסוף באבייה ולבסוף ברובי כל אחד בשעה שעה היה ראש הישיבה. אז השופר היה אצלו ואולי אמרו שצריך להניח זאת בבית שזה היה המונח הלאה. האלמנה היא גרה שם הבנים שלו גרים שם שזה שישאר שם. אז רואים שאין כזה עניין אז למה תעירו ואסור לשנות? אין אה לו לא משום חשודה. אומר רש"י הואיל והורגל העירו בתוך אותו בית כולם יודעים שבבית הזה יש את העירוב של החצר הזו. אם באת לשנות את מקומו, הנכנסים, אורחים שנכנסים לאותו הבית בשבת ולא יראו שם את העירוב, יחשדו את בני החצר שמטלתם על העירוב יבואו לריב איתם. לכן מדר כשולוים צריך להניח תמיד באותו בית. מה למדנו בור שהוא קורב לעמו וכולו. מביאה יתמר מביא הגימור ומחלואי כעשרה ושמואל. בני נהרי, אלה שיש להם שדות על שפת הנהר. וכל אחד יש לו טענה שהוא רוצה להשקות קודם את השדה שלו. רב אמר, תתו יש עושה מים בריישי. התחתונים, דהיינו אלה שרחוקים יותר מהיכן שהמים מתחילים לנבוע בנהר, הם קודמים. ושמואל אמר, אם לא יש עושה מים בריישי, העליונים שקרובים יותר למוצא הנהר, הם קודמים לשתות מהמים, דהיינו להשקות את שדותיהם. מסבירה הגימור ואומרת, בדמי ז"ל, כל זמן שהנהר זורם בלי שום פעולה חיצונית, כולם לפליגה. אם הם לא סוחרים את הנער, אלא כל אחד בא והוא דולה מים. ומשקה את שדותיו, אז ודאי שכל מי שתופס תופס. כי פליגה מתי נחלקו רבו שמואל במסחר והשקויה. אין מספיק מים לכולם, והליונים רוצים גם לחסוך בעבודה. אז בא, מה הם אומרים? הם אומרים אנחנו נעשה סכר, ונעשה חריצי מהנהר לתוך השדות שלנו, ואז כל השדות שלנו יושקרו, ואז נפתח את הסכר והמים ימשיכו לזרום לעבר השדות התחתונים. בזה הם נחלקו. שמואל אמר אילואה שוס ומאי בריישה. יש להם זכות לעשות זאת. דאמרי ענן מקרבין עדפי אנחנו יותר קרובים לנהר אז יש לנו זכות. באמת זה לא זכות מעיקר הדין אלא כמו שלמד במשנה מפני דר כשולוים. כדי שלבוא לריב אז יש להם זכות ראשונית. ורב אמר תא תא שוס ומאי בריישה. דאמרי נא רכה פשטל התחתונים יכולים לומר אנחנו נדלה ונשקה. כשאנחנו נגמור להשקות, אתם יכולים בינתיים גם לדלות ולהשקות, אבל לא לסחור. כשאנחנו נגמור להשקות את שדותינו, אם אתם רוצים לחסוך בעבודה, אה, אתם יכולים לעשות סכר ולעשות חריצים שיכנסו המים לשדות שלכם. זו המחלוקס. בבקשה הגימור אל יחורה במשנה מפורש כמו שמואל. ננה משנתנו בויר הקורב לעמו שדה שיש לבור, והבור הזה יותר קרוב לתחילת העמו, משמעה לראשון. איך זה מתמלא? כי הראשונים סותמים את הנער שלא ימשיך. מפני דרק השולם, רואים כמו שמואל אומרת הגמורת, תרגמו שמו ללבד הרב, שמו אל עצמו. פירש את המשנה, איך שרף צריך לפרש זאת, בעמו המסלח על ספני בורים. לא צריך לסחור, אלא העמו היא סמוכה על הבור, היא עוברת על הבור, ואז שהנער זורם, הוא ממלא מעצמו את הבור. אבל באמת, אם הוא רוצה לסחור את הנער, אז הוא יכול למנע ממנו, התחתון יכול למנע ממנו, אל תסחור. שואלת הגמורת, יוכי, אם הבור מתמלא מאליו, מאי לממרה? אז מה החידוש? ודאי שאין תנא לתחתונים. מה צריך לומר? נדע כשולם. עונה הגימורא מהו דתי ממוציה אמרי לי סחר מיסכר. תסתום את פי הבור שלך שלא ירדו המים לתוכו כי זה ממית את משיכת הנהר. ואשכה באינדזה ואתה תשקה כפי מה שיעלה בעתך. באינדזה עדיין הוא מה שמזדמם לידך לדלות ממשיכת הנהר. אתה לא יכול להשתמש בבור הזה. קומאש מלון שיש לו זכות להשאיר את הבור הזה. אבל אין נכון עמה, אסור לו לעשות סכר ולסתום כדי שהבור יתמלא. אז למעשה נחלקו רב ושמואל. האם העליונים יכולים לסחור או לא? הכלל הוא בדרך כלל, שאי לחסק שמואל בדיני, היכן שרב ושמואל נחלקו, אז אם זה שאלה באיסור ויתר הלוך חקריו, אם זה שאלה בדיני מומנס הלוך חקר שמואל. אמנם, עומר אבו נבר תחליפה אומר רש"י, הוא לא סבר את הכלל הזה, שאי לחסק שמואל בדיני, לכן הוא טוען אשתא דולאית מאי לחסק, לא יקמה ולא יקמה לא נפסקה הלכה, לא כמו רב ולא כמו שמואל, כל דאלים גובר. מי שיותר חזק, הוא גובר. דהיינו בזן לא מתערבים והם יעשו מה שהם רוצים. מספר את הגימור רב שים ברש"י אוסל קמיד אביי. הוא הגיע לפני אביי, אומר לי לא יסמומר באידנא. אומר רש"י יושיבני אדוני ללמוד בעת קבוע, אני רוצה ללמוד ממך תוירה. אומר לי ענה לו אביי איס ליה לדידי. זמני קצוב לעצמי, אני צריך לגרוס לבד, ללמוד, לחזור הלימודי. לימודי. מבקש לו רב שימי ולא יסמומר בלילה, ביום אתה לומד לעצמך, בלילה אתה למד אותי. אומר לי אמר לו אביי איסלימי ליה שק בלילה אני עובד בהשקיית שדותיי. עומר לי, אמר לו רב שימי בוא נעשה הסכם. אנו אלה למר מה יהיה אני אשקה את השדות שלך ביום ולא אשמאמר בלילה. והרבי ילמד אותי תראה בלילה אתה תהיה פנוי. עומר לי, אמר לו אביילה חיי ודאי אדרבה. עכשיו כך השדה של אביילה הייתה באמצע. באמצע הנער. עוזל הלך רב שימי ליה לאלה השדות העליונים שיותו קרובים למוצא הנער. עומר לו דעו לכם הלכה כמו רב, תתוה שוס מאי ברישה. כל זמן שהתחתונים לא ישקו את שדותיהם כמו שהוא הנער זורם, אסור לכם לעשות סכר ולסתום את המים כדי שהמים ייכנסו לזאתיכם. עוזל את התתוהה, עכשיו הוא הלך לשדות התחתונים. עומר לו דעו לכם שהלוכה כמו שמואל היא לא שוס מאי ברישה. העליונים יש להם זכות לעשות סכר. עד אוכל לפני שזה יתוודע מזה, סוחה מסחה ואשקה. אז הוא הלך, והוא עשה סכר ליד הזדות האמצעיים של אבייה, והוא עשה חריצים, וכך השדות הושקו מעליהם, והוא חסך את כל העבודה, והיה לו זמן פנוי ללמוד עם אבייה. כי לקמד אבייה, הוא סיפר לו את העורמה שהוא עשה, אומר לי, מה עשית? כביתרי אבדסלי, עשית גם כמו רב וגם כמו שמואל, להם אמרת לא חכי רב, להם אמרת לא חקר כמו שמואל, זה לא נכון לעשות כך. מסביר תואיסוס, חמשים מסבר כיוון שכל דאלים גבר. אז זה כולל גם שיכול להרים עליהם, לומר להם כך ולהם כך וכך, הוא עושה כל דעה לגמר, הוא עושה אלימות באופן של עורמה. ומה מצבר אביי? הבא, אביי סבר שממון נפשך לא מגיע לבינוני. כי אם הלוכה כמו רב, אז אף אחד אסור לו לעשות סכר. ואם הלוכה כמו שמואל, אז העליונים יש להם זכות לעשות סכר. אז באופן כזה, אז לא כמו רב, לא כמו שמואל. ממילא, ולא התאמינו אביי לפרד האישתה. כל הפרות שצמחו באותה שנה מכוח השחיה זו, אביי לא רצה לאכול את הפירות. אומר תואיסטס באמת זה לא גזל גמור זה רק דרקה שולם. הוא רצה לפרסם שזה לא נעשה על הדלטו אז הוא לא אכל מהפירות. ייתכן אומר תואיסטס שהוא מכר את הפירות כי זה מספיק פרסום שהוא עצמו לא אוכל את הפירות. מספר את הגמורי אנו בני בי חרמוך היו בני העיר חרמוך שהיו להם שדות וליד השדות עבר נהר שקראו לו שם וסה. הם רצו שהנהר יעבור מסביב כל שדותיהם וישקה את זה. אז מה הם עשו? דאוזול קורא בריישא דשם וסה. הם קרו, הם עשו, הם חפרו תעלה, חריץ, בראש הנהר לכיוון שדותיהם, והדרו והם סיבבו חריץ מסביב לשדות, ושליו בשביל הנהר, ואז אחרי כל הסיבוב זה חזר להמשך הנהר, וחיברו את התעלה שהנהר ימשיך לזרום. זאת אומרת שהנהר זרם, אז חלק מהמים זרמו ישר, וחלק זרמו לתוך התעלה, ועשה סיבוב, והמשיך. ובינתיים השדות הושקו על ידי שעשו בשדות שלהם חריצים. עשו אלה לקמי דביי, באו אלה שהיה להם שדות סמוך לראשית הנהר, ואמרו לאבי יום מולי קומסקי לנהרין. הנהר שלנו נתקל, דהיינו, כשהנהר זורם ישר, אז הוא זורם מהר. ברגע שהוא צריך להיכנס שמאלה, ימינה לתעלה, אז המים זורמים פחות בשטף. ואז מה קורה לשדות שסמוכות לסיבוב הזה? הם הוצפו במים? אז אלה שעשו את התעלה הזאת הסיבובית, מזיקים לנו, זה רק גרומה. אבל מזיקים לנו בגרומה שהשדות שלנו מוצפים במים. עומר לא אמר להם, הבא, יש לי עצה? קרו בהדה יוטפי פורטה. לכו לראש המסיבה, לראש התעלה שהם עשו את הסיבוב הזה, ושם תעמיקו את המים, ואז יהיה כאן הרבה מקום למים לזרום, ואז הם יזרמו במרוצה ולא ישטפו את השדות שלכם. עומר, אולי אם נעשה כך, כויאף שפירים. אנחנו עשינו חרצים. שהנער מוביל בחריצים למים לשדות שלנו. עכשיו, כשיש הרבה מים בנער, אז זה יוביל. אבל אם יהיה מעט מים בנער, אז ברגע שנעמיק את הנער, אז המים יהיה להם יותר עומק, וברגע שיתייבש קצת מים, אז לא ייכנס לחריצים. אז הפירין, החריצים שלנו יתייבשו. לכן אנחנו כן רוצים להשאיר את אותו עומק, אבל לא באופן כזה שהנער צריך להסתובב, ואז ה... הזרם נחלש, וברגע שהזרם נחלש, והמים... זורמים מלמעלה, הם צפים על פני השדה שלנו. עומר להוא, אמר אביי לבני חרמוך שהסיתו את הנהר, זילו, צליקו, נפשי חומוסום תסתמו את התעלה שעשיתם, את כל המסיבה שעשיתם, כיוון שזה מזיק לשדות העליונים. עד כאן דף סמך.